וידך קלה על ההדק, ואני אומר את זה ככתב אישום על המשרד, משום שמה שאתם מרשים היום לכאול בשיפוץ לעשות, שזה כלום, בגלל שאתם חוסכים להם מאות מיליונים. וזה מה שמעניין אותי. אסור לתת את ההיתר הזה, ואני מבקש מכל שר שלא יהיה שאמור לחתום עכשיו על ההיתר הזה, שידו תרעד לפני שהוא חותם, כי מה שהוא עושה עכשיו זה ל7 שנים קדימה, יהיה הסטנדרט של הזיהום במפרץ חיפה, וכל מה שאנחנו מדברים פה לא יפה, לא שווה כלום. זה נכתב על הקרח, והמשרד המבקר יכול לכתוב את הדוחות הכי חמורים, אבל ההיתר הזה הוא הכי חשוב, ואת זה צריך לעצור. דבר אחרון, פליטות ה-VOC חד משמעית, אפילו שולי נזר לא יכולה להכחיש את זה, פליטות ה-VOC המסרטנות, בז"ן איבד עליהם שליטה, נקודה. אין לו שליטה על פליטות ה-VOC במפעליו השונים. והדבר הכי חמור, כל ההיתרים ניתנים לכל מפעל בנפרד, זה תרגיל מאוד מאוד מסריח שנעשה פה. היה צריך לקחת את כל מתחם בז"ן ולתת היתר אחד לכל המתחם, הרי הם הבעלים של כל המפעלים האלה. גם כאול, גם גדיב וגם בתי הזיקוק. הלכו ופרקו את זה להיתרים נפרדים במתכוון, כדי שלא תהיה תמונה מצרפית על הזיהום של כל המתחם הזה. והזיהום המצרפי הוא מעניין אותנו. כי אם נפלט מכאול נוקסים ונפלט מבתי הזיקוק בנזן, זה הופך לפורמלדהיד, שמעתם את זה עכשיו. ולכן מכאן והלאה אנחנו ננשום פורמלדהיד, בגלל שהלכו ופיצלו את ההיתרים. כלומר, אני מבקש כאן שההיתרים לא יינתנו בצורה כזאת. שלא לדבר על כל מה שהיה צריך להיות מפורסם ולא פורסם, כמו הסקר האפידמיולוגי. איך השר רוצה לחתום? איך הוא רוצה לחתום בלי נתונים ובלי עובדות? וגבאי, השר אבי גבאי, לפחות דבר אחד על מכל המסחטות, לשעבר, לא הסכים, הוא אמר את זה בפומבי, אני לא מסכים לחתום להם על ההיתר בתנאים האלה. אז אני לא, והוא אמר את זה על הפעם וחמתם של אנשי משרדו, שיהיה ברור. כי הוא ידע מה הוא אומר. חבל שלא יושב פה ואתם לא שומעים אותו. אז אני אומר לכם את זה. וכל זה כשהם ממשיכים לקדם תוכניות, איפה אתם המשרד להגנת הסביבה? אפילו פעם אחת לא שמענו אתכם מדברים על זה. הולכים ומקדמים פה תוכניות שיגדילו את הזיהום בבז"ן, הרחבת בז"ן, יוסיפו מתקנים מסוכנים, וזה שווה דיון נפרד, רק נושא של מתקנים מסוכנים, חומרים מסוכנים, כי אם מדברים על קרקעות הצפון עם גפ"ם מכל הארץ שיגיע לשם, ומדברים על מדברים על מסוף הדלק, כל הדברים האלה לא היו בעבר, והכל התווסף עכשיו, וכל הדברים האלה הם בלי שטיפלו בכלל בבעיה הקיימת. הבעיה הקיימת זועקת לשמיים. לכן אני מבקש שאת הדברים האלה נאמר את זה בריש גלי כאן כוועדה, ומשרד המבקר, עם כל הכבוד, אנחנו צריכים עכשיו לצאת עם הקריאה לא לחתום על ההיתרים האלה. תודה. עורך דין רוזנר? אני רק רוצה